כן. יופי. הנה. הלו. כן. יש. זה בעצם, אז הכותרת של ההרצאה כפי שזה, זה באמת הקשר בין חוסן, בניית חוסן, ללמידה מרחוק. הלמידה מרחוק היא בעצם נותנת מענה חלקי, אבל זה מה שיש לנו כרגע, או זה מה שהיה לנו רוב הזמן, לבניית החוסן. אם רגע נדבר על המעצבים הכלליים, כן, הפסיכולוגיים, המאפיינים הפסיכולוגיים של מצבי חירום, לא רק של הקורונה, בכלל, אז יש לנו כמה מאפיינים שהם מדוברים, שהם רגילים, ובאמת אפשר להגיד שהם זהים במלחמה, הם זהים כשמישהו חולה, והם זהים גם בקורונה, כן? אבל זה לא ייחודי. אז אחד זה באמת אי ודאות, זה התחושה הזאת שיכול להיות יותר גרוע, יכול להיות גם יותר טוב, אבל גם יכול להיות יותר גרוע, ובאמת קשה לדעת מה ילד יום. אני בהקשר הזה למשל מאוד מאוד לא מתחברת לטרוניות שיש על משרד החינוך, של איך הוא לא נערך. קשה היה להיערך למשהו שלא יודעים. זאת אומרת, זה בדיעבד כולנו חכמים שיכולים להגיד איך לא נערכנו, לא ידענו באמת למה צריך להיערך. הדבר השני שמאפיין מצבי חירום זה דיסאוריינטציה. בטח יצא לכם לקום בבוקר ולהגיד, רגע, איזה יום היום? כאילו מה, איפה, כאילו, משהו בזמן הזה שהולך ונהיה מחובר, בלי גבולות, בלי מין עיסה כזאת שהימים בעצם כל יום נראה דומה לשני קצת, למי שמאיתנו שהיה בחופשת לידה, אז הרבה פעמים יש למצב הזה תחושה כזאת, שאנחנו נדבר על זה גם בהמשך, על הזון הזה של מצב לידה אולי. הדבר השלישי שמאפיין מצבי חירום זה שיש יש קדושה. יש לפעמים קדושה באוויר, כן? של כאילו פתאום כולם מתרקחים קצת, פתאום יש גיבורי תרבות, יש דברים שמתאים להגיד אותם עכשיו, יש דברים שלא מתאים להגיד אותם עכשיו. זה בעיקר מאפיין את ההתחלה. ככל שנוקף הזמן, הקדושה פוחתת וחוזרים לחולין, אבל בהתחלה יש איזה מין חוויה כזאת של התגייסות, כמעט התרוממות רוח והתעלות הנפש. הדבר הנוסף שמאפיין הרבה פעמים מצבי חירום, זה מרוץ אחרי הדוינג. כן, אנשים נכנסים לאיזה אטרף של עשייה, ואז מתחיל בבוקר, כן, התקופה הזאת. תסתכלו על הימים הראשונים, לעומת עכשיו בלמידה מרחוק. מה נשמע, מה חדש, מה שלומכם, תשלחו לי אימוג'י, בוא נעשה ככה, בוא נעשה ככה, יש את הרשת הזאת, יש את החומר הזה, יש את החומר, כאילו היה טירוף, של מידע, טירוף של עשייה, טירוף של מערכים, טירוף של עצות. קבוצה אצלנו של, בבית ספר של המורים השתוללה מכל מיני אפשרויות. היום זה כבר קצת יותר רגוע. שוב, זה קשור לדוינג הזה יכול להחזיק גם הרבה פעמים שבוע, שבועיים, תלוי במאפייני המצב, אבל אחר כך יש איזו התעייפות. זאת אומרת, אחד הדברים זה חשיבה על אורך נשימה, אבל הרבה פעמים במצבי חירום אנחנו אומרים אורך נשימה, אבל באמת באמת אנחנו לא יכולים לריב עם הדוינג הזה של ההתחלה. כל אחד גם רוצה להנחיח את עצמו ואת מה שיש לו, ולכן זה, הדוינג הוא מאוד בולט. והדבר המאפיין האחרון של, עוד פעם, יש עוד מאפיינים, אני מדברת על המאפיינים הפסיכולוגיים, זה מה שהיה הוא שיהיה. לצד הקצנת הקיים, מה זאת אומרת מה שהיה, אם אני עכשיו יכולה, אם היו מבקשים ממני למפות את הכיתה שלי, את כיתת החינוך שלי, מי ילמד ומי פחות, אז אותו דבר גם בלמידה מרחוק. זאת אומרת, כמעט ואין לי הפתעות. מה שהיה הוא שיהיה, מי שלא הצליח להתעורר ברבע לשמונה, לא מצליח גם להתעורר בעשר וחצי. מי שלא הגיש מטלות לא מקוונות, גם לא מגיש מטלות מקוונות. מצד שני, נכון שיש הפתעות פה ושם, כל מיני גיבורים שמתגלים בתקופות חירום. אבל באמת רוב האנשים, רוב התלמידים הם אותו דבר. וזה אחד הדברים שמאפיינים מצבי חירום. זאת אומרת, שזה פשוט התמשכות, אלא שיש הקצנה. כלומר, אני אתן לכם דוגמה מהצבא. אם לפני מלחמה יש נתק בין שתי יחידות, איזשהו, נקרא לזה תקשורת לא מספיק טובה, אז המצב מקצין את זה. זאת אומרת, נגיד
הקונפליקט הזה, שהוא על פני, שהוא מתחת לפני השטח, שהוא ככה זה, הופך באמת להיות תהום במצבי חירום. אותו דבר פה. כלומר, יש דברים שמקצינים במצב החירום, אוקיי? כלומר, יש התמשכות מהשגרה, אבל יש הקצנה של דברים מסוימים. אז זה המאפיינים הפסיכולוגיים באופן כללי. כמובן שאם יש שאלות, אני אשמח גם בצ'אט וגם פה. הקורונה כמצב חירום ייחודי, יש לה כמה מאפיינים ש... היה? כן. יש לי שאלה לגבי הדוגמה שנתת מהצבא. כן. חשבתי שזה בדיוק הפוך, שיחידות שהיו יריבות לפני, כמו למשל הירוקים והכחולים, חיל אוויר, חיל רגלים, ודווקא בעיתות חירום הם מתאחדים יחד למטרה משותפת וכן עובדים בשיתוף. כאילו, אוי לנו אם לא. אז אם יש, אם נוצרות הצלחות, אז יש בזה משהו, אבל הרבה מאוד פעמים דווקא המצב מקצין את הקיים. אני אתן לך דוגמה נוספת, מתחום אחר שאני עוסקת בו, ברילוקיישן, כשזוגות נוסעים לרילוקיישן, אז אם המשפחה יש לה חוסן מלכתחילה, אז באמת הם צולחים את התקופה נורא בכיף, ואם יש שם חילוקי דעות וקונפליקטים ובני הזוג, אז דווקא במצב הזה של רילוקיישן זה סוג של מצב, זה מקטין את זה. אז גם הכחולים והירוקים במצבי חירום בהחלט, בהחלט יכולים להיות, להתגלות, כאילו שהפער הופך להיות גלוי ומדובר, ורואים את זה לא מעט, אם אנשים לא מצליחים לאסוף את זה, אבל בכלל מצבי חירום מקצינים דברים. הקורונה כמצב חירום ייחודי, אז אני דיברתי כבר קודם קצת על הגלובליזציה שהיא מנחמת, שזה בעצם צרת רבים, על איסור המגע והמפגש, זאת אומרת שאנחנו דווקא אומרים שבמצבי חירום אנחנו מתלכדים, כן? אבל פה אנחנו מתלכדים מרחוק, כלומר אם מצבי חירום מושכים אותנו להיות ביחד, אז פה דווקא היחד הוא לא אפשרי. ההפתעה והיעדר הניסיון, זה לא מצב חירום שהכרנו במערכת החינוך ובכלל, זאת אומרת, וחיפשנו סכמות כדי להתייחס אליהם, אז הסכמה שאני בחרתי, זה הסכמה של מצבי החירום הצבאיים, כי זה מה שאני מכירה. אני מניחה שמורים אחרים במערכת החינוך אחר, בכלל, חיפשה סכמות להתייחסות, כי באמת זה מצב לא שגרתי, ולא, שאין לנו איתו ניסיון. העובדה שכמעט כל מקום הוא אזור סכנה, ובהמשך למה שנאמר קודם על ידי נועה נדמה לי, זה שאף מקום הוא לא מקום סכנה. כלומר, אתה לא באמת יודע איפה. כלומר, אין מקלטים נגד הקורונה מצד אחד. ואחת ההנחות היסוד של הקורונה זה שהבית הוא המקום הכי בטוח לאדם. זאת אומרת, הבית הוא המקלט, וזה הנחת יסוד שאנחנו צריכים לשים עליה סימן שאלה, בטח בהקשר של תלמידים. אגב, אני אעבור שנייה להקשר הצבאי, במצבי חירום הרבה פעמים, נגיד טעות נפוצה, כן, של מפקדים במצב חירום, זה נגיד שחייל מתאבד ביחידה, אחת הטעויות הנפוצות זה להגיד, בוא נשלח את החיילים הביתה להתאוורר. כי בבית הם יקבלו את התמיכה המשפחתית וכולי. אז דווקא, גם זה אחת הטעויות הנפוצות, כי הבית הוא לאו דווקא המקום הטוב, לא, לפעמים הוא לא טוב כי הוא לא, כי הוא מקום שאין בו תמיכה, כן? אבל לפעמים גם זה מוציא את האנשים מהמצב התודעתי שהם צריכים להיות פה. ודווקא הם צריכים להיות ביחידה צבאית. אבל פה יש הנחה של הבית כמקום הכי בטוח לאדם, וזה לא בהכרח נכון, אנחנו יודעים שזה לא בהכרח נכון עבור התלמידים שלנו, עבור כולם. אנחנו בבית ספר, אני מרכזת מועצת תלמידים, אז אנחנו עושים כל שבוע סקר, ואחת השאלות ששאלנו זה באיזה מידה אתה מקבל תמיכה בבית. אז ענו על השאלון 290 תלמידים, אז נכון ש-180 אמרו שהם במידה רבה מאוד, ועוד 90 אמרו שהם במידה בינונית, אבל עדיין היו 15 תלמידים שאנחנו לא יודעים מי הם, שאמרו שהבית הוא מקום מלחיץ, שאין להם תמיכה בכלל בבית. אוקיי, אבל זה ייחודיות של הקורונה, שהבית הוא כאילו האזור הכי בטוח, והנחת המוצא שהיא לא בהכרח נכונה. אז מה עם האתגרים הפסיכולוגיים, החינוכיים והלימודיים בהינתן מצב החירום הזה? ופה בידרמן הגאון עשה בשבילי את העבודה וחיבר בין המצב הצבאי, כן?
של כל מטוסינו שבו בשלום, לבין מצב הקורונה. זאת אומרת, גם הוא, חשבתי על זה, הרפרנסס שלו היה מצב החירום. אגב, הקריקטורות שלו הן פשוט נפלאות במצב הזה, ואני משתמשת בכל מיני הקשרים. אחד הדברים שאומרים זה שבמצבי חירום הומור עוזר, זה כבר נדבר כשנדבר על חוסן, אבל זה בידרמן בא לעזרתנו. אז מה הם אתגרים? אחד זה שמירת הקשר, זאת אומרת, בהקשר שלי לקח המון המון זמן לשכנע את הילדים שהם לא בחופש. זאת אומרת, שזה שהם לא בבית ספר זה לא אומר שהם בחופש. לאט לאט הם הבינו את זה למול המגבלות שקיימות עליהם. אתגר נוסף זה האם להסתפק בזה שהם באים, או באמת לחתור ללמידה משמעותית. בימים הראשונים אני חושבת שהייתי אומרת לעצמי, טוב, זה שהם הגיעו זה כבר הישג, אבל זאת מטרה שהיא אולי צנועה מדי. אנחנו נדבר על זה יותר בהקשר של חוסן, אבל קודם כל שיבואו לשיעור, כן? אגב, הראיתי לכם את התמונה של בידרמן בהתחלה עם המסכים הפתוחים, אני חייבת להגיד שזה מאבק קבוע, כן? תפתחו מסכים, אני רוצה לראות אתכם. אתם בטח לא הרבה יותר, הרבה פחות יפים ממה שהייתם לפני חודשיים. כאילו, זה מאמץ מאוד קשה, אבל זה אתגר. אחד הדברים החשובים זה איך שומרים על לכידות במצב כזה, כן? כי אנחנו יודעים שלכידות שווה חוסן. אז איך עושים את הדבר הזה? אני מתפלאת לראות שהם לא נפגשים, זאת אומרת, בזומים. אין להם יוזמות של זומים בשל עצמם. אתגר נוסף הוא זיהוי מצבי מצוקה, ואין לנו רמזים שאנחנו נסמכים עליהם כמו במפגש הפיזי, כן? במיוחד כשהם מסתתרים מאחורי המסכים השחורים, או כשאני מתקשרת אז הם אומרים הכל בסדר. התמונת מצב שלי תמיד תהיה חלקית, זאת אומרת אני חייבת לבנות על זה שאני לא יודעת הכל ואני גם לא יודעת מה שאני לא יודעת. ושימור אורך נשימה, כן? איך אני מחזיקה אותם יום אחרי יום אחרי יום, כרגע בלי לראות מתי זה מסתיים, תכף נדבר גם על זה, שיקומו ב-10 בבוקר, ייכנסו אל הסום, ילמדו את המקצועות, איך אנחנו שומרים את הדבר הזה, זה אתגר. אחד הדברים שבונים חוסן זה מנהיגות, אז אתגרי המנהיגות בעת הזאת זה הבנת המגבלות שלנו, זאת אומרת, צניעות לצד נחישות, זאת אומרת, אני באמת, יש גבול ליכולת שלי להביא אותם, ליכולת שלי לשכנע אותם לפתוח מסך, ליכולת שלי, כלומר, השליטה זו מילה שאני לא אוהבת בהקשר החינוכי, אבל הלמידה מרחוק היא באמת מחייבת אותנו צניעות לצד נחישות, זאת אומרת, כן, לדרוש שיגיעו, כן, להתקשר כל בוקר. אתם בוודאי מרגישים את הנפילת החומות, את הביטורים המפליגים שאנחנו עושים על גבולות, במובן הזה של, השבוע עשיתי לכיתה שלי, אמרתי להם בואו נעשה טיול בעולם, ועשינו חידון כזה, הראיתי להם כל מיני מאכלים, והם היו צריכים לראות מאיפה זה בעולם, בשיעור חינוך. ופתאום אני שומעת את אחת האימהות נותנת את כל התשובות, כן? זאת אומרת, אני לא יודעת מי נכנס לשיעור, ובמקביל גם הילדים שלי לפעמים פה רבים, ואני צריכה להזכיר להם שאני בזום. זאת אומרת, הגבולות, והאם ילד שבסוף סוף פתח מצלמה ועדיין הוא מתחת למיטה, זה בסדר, לא בסדר, כי הוא סוף סוף פתח מצלמה, מצד שני, במיטה עם עיניים מלאות קורים. הצפה גדולה של מידע, דיברנו על זה, מה אני בוררת מכל הדברים, שותפות היא הידיעה במובן הזה ובזכות המבוכה, זה באמת כל שיעור כמעט יש לי תלמיד, מקסים קוראים לו. המורה, מתי חוזרים? המורה, מתי חוזרים? ואין לי מושג להגיד לו, זאת אומרת, אנחנו שותפים ויהיה ידיעה, אז המנהיגות היא לא יודעת. היעדר שליטה, אמרתי קצת, היעדר משוב או משוב שלילי, זאת אומרת, הם לא באים או שהם סוגרים את את המסכים והם כמעט לא עונים לכל מיני שאלות לפעמים, ובזכות המבוכה במובן הזה של זה המצב, כאילו לא צריך להראות ידיעה במקום שאין, אז זה אתגרי המנהיגות. אני פחות אדבר על זה, כי יש גם אתגרים פסיכולוגיים נקרא לזה של שימוש בזום, כן, למשל הסיפור הזה של לא הצלחתי להתחבר המורה, זה זרק אותי, כן, התירוצים של הזום, או למשל
כמה אנחנו שוחקים את הכלי הזה, כן? הרמת כוסית, התייעצות עם הרופא, זיכרון בסלון, כל דבר הוא בזום. והאם אנחנו הולכים על גיוון, איך אנחנו עושים מיקוד טכנולוגי לצד גיוון מתודולוגי, אבל זה באמת פחות קשור לאתגרים פסיכולוגיים. אני אגיד משהו מאוד בעיניי, כן? זה האמונה שלי, זה לא מגובה מחקרית. זה מה שיש לנו, למידה מרחוק בשלב הזה. זאת אומרת, זה לא שאלה כל כך רלוונטית אם צריך למידה מרחוק, לא צריך למידה רחוק, כן לשלם למורים, לא משלם, זה לא השאלה שאני מתעסקת איתה, כן? שאלה שאני מתעסקת איתה זה מה שיש לי כרגע. זאת אומרת, אין לי משהו אחר. כשאני אומרת למידה מרחוק, אני רק מתכוונת לזה שגם טלפוני וגם משימות מקוונות, וכל מה שיש לנו, אבל זה מה שיש. זאת אומרת, אני חושבת שהוויכוח על האם למידה מרחוק זה טוב או רע, הוא בעיניי בכלל לא רלוונטי, שוב, רק בעיניי. כי זה מה שיש, וזה הדרך היחידה שלנו לבנות חוסן. אז האמצעי הוא הלמידה. אוקיי, אז אני, שוב, עכשיו זה בעצם לב הדבר הזה. למידה מרחוק כדרך לבניית חוסן. האמצעי הוא למידה, אבל המטרה היא קשר, שייכות, לכידות ואחווה, זיהוי מצבי מצוקה ולמידה. אני לא מוותרת על הלמידה כמטרה משמעותית. אם אנחנו אומרים לתלמידים, אנחנו לא לומדים חומר חדש, תבואו ונעשה חזרה ואל תדאגו, זה לא טוב. כי הם אומרים, אז למה אני אכנס? למורה, אני כבר מכיר את החומר הזה. אוקיי? כאילו, אם הם מרגישים שאנחנו לא לומדים, אלא מבזבזים להם את הזמן בכל מיני רק מטלות כאלה של לכאורה למידה, או מטלות שהן מהתחום של איך אתם מרגישים רק, זה ממצא את עצמו נורא מהר. זאת אומרת, הלמידה חייבת להיות משמעותית. לא רק הלמידה, אלא גם תחושת ההצלחה וההישגים. זאת אומרת, אחד הדברים החשובים זה שאתה צריך אתגר ומשמעות. זאת אומרת, לכן אני מדגישה את זה. זאת אומרת, הלמידה היא אמצעי. אבל המטרה היא גם קשר, גם שייכות, גם לכידות ואחווה, זיהוי מצבי מצוקה והלמידה כשלעצמי. אז מה זה חוסן? שוב, יש מיליון מחקרים על זה, בעיקרון אנחנו מדברים על נגיד ארבעה סוגי חוסן, על חוסן אישי, חוסן משפחתי, חוסן קהילתי וחוסן חברתי-לאומי, כן? נגיד ברמה של במדינת ישראל. הרבה מחקרים, כמו שאמרתי, יש על חוסן בעוטף עזה, על איך בונים שם חוסן. ובעצם חוסן זה היכולת של הפרט להסתגל לשינויים ולהתאושש ממצבי לחץ ולחזור לתפקוד מלא. חוסן נמצא לפשוט קשור. כשיש חוסן יש רגשות חיוביים, תחושת תקווה, יש תפקוד יותר טוב. ומה עוזר לבניית חוסן? זה באמת רגשות חיוביים, תחושת תקווה, משמעות, מערכות תמיכה, תכף נדבר על כל הדברים האלה, תחושת הישג, אפרופו הלמידה, תחושת שליטה ודמיון ויצירתיות. המודלים שעליהם מתבסס החוסן הם לא מודלים חדשים, אבל הם כל הזמן משומשים, זה המודלים של מולי להד, של גשר מאחד, אם אתם מכירים, שהוא בנה אותם בעיקר על ונשר על הקטיושות בקריית שמונה, וזה המודלים. זאת אומרת, אין איזה מודלים חדשניים במיוחד, אני לא מצאתי. דרך אגב, מאיה, הייתה הרצאה על המודל הזה בקהילות, אני מציעה אפילו לחפש באתר שלנו במופת, ויש שם הרצאה על המודל הזה. כן. אז אין איזה מודל איזה חדשני במיוחד, אנחנו עדיין מתבססים על המודלים האלה, עם כל מיני כל הזמן איזה התאמות, אבל באמת זה המודל שהוא כבר באמת בין, אם זה קטיושות, אז זה באמת 40-50 שנה כבר תכף, משנות ה-80 נגיד, או אפילו קצת או אחרי, אז זה החוסן. אז למה הלמידה מרחוק בעצם יכולה לשרת אותנו? זאת אומרת, למה היא כל כך חשובה? אחד, היא נותנת עוגן ומסגרת.
אם דיברנו קודם על חופשת לידה שאין לנו זמנים ואין לנו, והכל נהיה מין עיסה כזאת, חסרת גבולות, והיום והלילה מתרבבים, אז למידה מרחוק, אם התלמיד יודע שיש לו מ-9 עד 1, אז זה עוגן ומסגרת. זה אחד הדברים שהם הכי חשובים בלמידה מרחוק. כלומר, זה שיש איזשהו סוג של יציבות, סוג של עוגן, בעולם שהוא כל כך מצומצם, כן? עכשיו, העולם שלנו מצטמצם, גם אם אנחנו רואים מיליון הרצאות ביוטיוב, וגם אם אנחנו עושים בינג'ים של סדרות, וגם אם חלקנו קוראים, והכל, עדיין העולם שלנו מצטמצם, אז זה עוגן ומסגרת שיש לנו. הדבר השני זה בקרה ומעקב בשירות התלמיד. אצלנו היה דיונים לא מעטים, על האם לחשום לתלמידים חיסורים בסמארט סקול בתקופה הזאת. ואני חושבת שחייבים לרשום להם, וחייבים להראות להם שבודקים נוכחות, וזה חלק מהבקרה ומעקב בשירות התלמיד. זאת אומרת, זה שאני מראה לו שאנחנו, לא תבוא, זה לא משנה לי. לא, אתה צריך לבוא, זה מאוד משנה לי ולך. זה לא התנדבות, זה לא אקראי, זה לא ספורדי, זה משהו קבוע, והבקרה הזאת היא בשירות התלמיד. זה לא כדי מורה צריך שליטה, לא. זה כי התלמיד צריך שידע שמישהו רואה אותו. אז נכון, הוא יגיד, מה המורה בתקופה כזאת, לא התעוררתי, אני עוזר לאמא שלי, אני עוזר עם האחים. בסדר, יש דברים מקלים, כן, אם מישהו אומר לי עכשיו שהוא עובד עם אח שלו, עוזר, שומר על אחיו, אז אני לא כל שיעור, אבל עדיין הבקרה היא בשירות התלמיד. מאיה, באותה מידה גם כלפי סטודנטים, שזה יותר בעייתי, הנושא הזה של בדיקת נוכחות? אני לא כל כך מבינה בסטודנטים, אני רק הייתי סטודנטית בעצמי לאחרונה, ואני עדיין סטודנטית, אז אני לא כל כך יודעת להגיד. אני מאוד מקפידה. מאוד מקפידה, כי אני אומרת להם שזה עניין של קשר, לא עניין של פיקוח. את יודעת, ילדים, חלקם אומרים, יש לי ילדים קטנים, אני עובד, בסדר, כמו שמאיה אמרה, אז יש בעיות אישיות, ואנחנו בני אדם, ואנחנו מקשיבים להם. אבל באופן כללי, המסר הוא, אתם חשובים לי. ואנחנו רוצים לשמור על קשר, אנחנו שומרים על שגרה. בתוך האי שגרה. כשהייתי פסיכולוגית, אז תמיד הייתי עושה מין חוזה כזה עם המפקד שאיתו עבדתי, ותמיד היה לה, זו אמירה נורא קבועה לפסיכולוגים, זה תבואי לאיזה דיונים שאת רוצה. עכשיו, זאת אמירה שכאילו היא מצד אחד נורא פותחת, כן, תבואי, וזה, מצד שני היא אמירה שהיא לא נכונה, כי תבואי לאיזה דיונים שאת רוצה, זה אומר, זה לא משנה אם את נמצאת או לא נמצאת. בדיוק. זו דוגמה מצוינת, מאיה. אני חושבת שזה דרמטי לילד לדעת שאני סופרת שהוא נמצא, כן? ושאם הוא לא נמצא, אני מתקשרת אליו. אני משדרת לו שזה חשוב לי שהוא יהיה. ולא אכפת לי, ואני אומרת להם כל הזמן בכיתה, יש, אני אומרת להם, יש, הסכנה היא מנגיפים, לא מקרציות, ואני קרצייה. כלומר, כל הזמן אני יושבת, באמת, אני יושבת להם על העורק, עד שהשבוע הם שאלו, אבל המורה, למה את מתקשרת כל בוקר? עכשיו, זה כבר סיפור אחר שלא בניתי מספיק אחריות אישית, אבל יש משהו, הבקרה והמעקב היא בשירות התלמיד. כאילו, באמת, לא שכי אני צריכה לדעת, אני מרגישה אלבון אם הם לא באים לשיעור שלי, זה לא מעניין, באמת זה לא בא מהמקום הזה, בסדר? כל שאני גם ארגיש אלבון, אבל הבקרה היא נורא נורא חשובה. אחת השאלות שהתלבטתי היא, האם לדבוק בחומר הלימוד או ללמד חומר אקטואלי? כן, למשל ראיתי שהבן שלי, שהוא גם בכיתה י', הוא לומד בביולוגיה עכשיו על נגיפים ומחלות ואפידמיולוגיה. ובהתחלה אמרתי, אולי אני אלמד בפסיכולוגיה על משבר, ואני אלמד על מצבי לחץ, ואני חייבת להגיד שראיתי שזה, כאילו אמרתי, אני אהיה אקטואלית, אני אהיה רלוונטית, וראיתי שזה לא מספיק טוב. דווקא לדבוק בחומר הלימוד ובתוכנית הלימוד, ושוב, אפרופו עוגן, ואפרופו קצת להרחיב את העולם, ו... אז זה דווקא לדבוק בתוכנית הלימוד, מנרמלת את המצב. היא עושה אותו, היא אומרת, אוקיי, המון המון דברים השתנו, המון רציפויות, שזה מושג מאוד חשוב בפסיכולוגיה, כן? שבונים במשבר, נקטעו, ודווקא הרציפות של לדבוק בחומר הלימודי היא חשובה. אני מלמדת פרויד, כן? אני לא מחברת אותו למצב הקיים, אני דבקתי בפרויד,
ואני מרגישה שזה נכון. זאת אומרת, אני יכולה כן בשיעור לפתוח על, בוא נדבר על מה קורה, כן, אבל אני מלמדת את החומר הקיים, אני נותנת תחושה שמתקדמים בחומר. הלמידה מרחוק הזאת, אני חושבת שאנחנו נתרפק עליה בעתיד. אחד הדברים החשובים זה שאנחנו, שחשוב לשמר את הקשר הכיתתי, זה שאנחנו נראה אחר כך, בסוף, את ה... אנחנו, אני חושבת שאנחנו נהיה כיתה אחרת. אנחנו נצרבים ביחד בתקופה הזאת, יש לנו חוויות ביחד, אנחנו נזכר במי פתח את הזום ועשה ככה, ונזכר בכל מיני חוויות שהיו ביחד, וחשוב שנעבור אותם ביחד. תחשבו על זה עוד פעם בהקשר הצבאי, מי שהיה בצבא או מי שמכיר אנשים יודע שהרבה פעמים החברים הכי טובים שלנו זה החברים דווקא מהטירונות. למה? כי נצרבנו ביחד, כי אתה נצרב בתקופות קשות וגם פה. אז אני, הלמידה מרחוק בשבילי היא אחר כך, אני חושבת על זה בראייה עתידית, שאחד הדברים זה באמת שאנחנו עכשיו עוברים דברים ביחד, ולכן ההצרבות הזאת היא חשובה. היה בהתחלה, עכשיו הוא כבר פחות, האם למידה מרחוק זה לפריבילגים, לכאלה שיש להם מחשבים בבית? אני חושבת שלהפך, אני חושבת שפריבילגים לא צריכים את הלמידה מרחוק, או בוא נגיד ככה, הם פחות צריכים את זה, דווקא ילדים שהם ממשפחות אחרות, או שיש להם לחץ בבית, צריכים יותר את הלמידה מרחוק, כן? איזשהו, נקרא לזה, מקום של נורמליות, או, זאת אומרת, זה ממש לא לפריבילגים, לא צריך, אפשר ללמוד מרחוק גם באמצעות הטלפון, ואין תלמיד שלי, כולל התלמידים מהבתים הכי דלים כלכלית, יש להם טלפונים, ולכן בעיניי למידה מרחוק זה ממש ממש לא לפריבילגים, להפך. זה אולי מוציא קצת מהשגרה הזאת של מקרר, מיטה, אקסבוקס. והדבר הנוסף שדיברתי עליו קצת, שזרתי את זה בדברים אחרים, שהלמידה מרחוק מאפשרת להרחיב ולפתוח חלון ולהרחיב את החיים. זאת אומרת, היא גם מפגש חברתי והיא גם חומר חדש, אוקיי? כשאנחנו אומרים על למידה מרחוק, אנחנו בעצם צריכים, ההקשר שלנו כולל שלושה דברים, אחד זה הסיטואציה הזאת, המשימה והמדיום שיש לנו, ועם שלושתם אנחנו צריכים לשחק. טעויות נפוצות בבניית חוסן, אוקיי? אחד זה לוותר על המסגרת והכללים כי המצב מיוחד. טוב, נו, לא נורא, אז אל תיכנס היום לשיעור. לעשות ויתורים, דיברנו על זה, לוותר על הדרישות, כי גם ככה קשה להם, כי הכל מתיש ומלאה, להצניע את המשימה, כן? לא נדבר על זה, בואו נדבר על דברים אחרים, אין באמת חשיבות לבגרויות, לא, לא. אני חושבת שזו טעות מאוד מאוד נפוצה, להפך. חוסן חייבים להנחיח כל הזמן את התכלית. אני אדבר קצת על טעויות נפוצות בחוסן בהקשר הצבאי, להוציא למלון בחוף התמרים זה שם קוד עבורי, במלחמת לבנון השנייה הייתי פסיכולוגית של פיקוד צפ, של אוגדת 91, זה אוגדת הגליל. ומדי פעם היו מוציאים את החיילים, הרי הם גמרו משימה בתוך לבנון והיו מוציאים אותם להתרענם. ואחת הטעויות הגדולות הייתה להוציא אותם לבתי מלון. כי אתה שולף אותם מהמצב התודעתי שהם נמצאים בו, ואתה פשוט אחר כך נורא קשה להחזיר אותם ללחימה. השבוע יש כל מיני עכשיו קבוצות בפייסבוק, כנראה סביב יום הזיכרון וסביב הקורונה נפתחו קבוצות על כל מיני סיפורים מלבנון ומעזה, ואני קוראת אותם בשקיקה, ואחד הסיפורים שקראתי זה על חייל שיצא ללוויה, כן? והוא עמד בתחנת אוטובוס, והוא ראה קבוצה של חבר'ה בני 17-18 עם גופיות ובקבוקים, בקבוקי בירה ומוזיקה רועשת שנסעו לאלת. והוא חשב על זה, על הפער הבלתי נסבל בין המצב שבו הוא נמצא למצב שהם נמצאים. אז אותו דבר, המצב התודעתי הוא חייב... חייבים להקפיד על איזשהו רציפות. בהקשר הזה, למשל, נגיד חופשת פסח אולי הייתה להפוך אותה לחופשה ולא לרצף למידה, אולי הייתה טעות. כן, להגיד, טוב, עכשיו אתם יוצאים לחופשה, כי באמת ראינו שקצת היה קשה להחזיר אותם מהמצב התודעתי הזה. אז אחד הדברים, טעות נפוצה של חוסן, זה לתת להתברר במלון חוף התמרים, למשל. עוד פעם, זה בהקשר הצבאי.
לשלוח לוחמים הביתה לבד אחרי לוויה, דיברתי על זה, וטעות נוספת זה לא להסיק אותם, זאת אומרת, לא לדרוש מהם, לא לתת להם, לא לבקש מהם להתגלח ולצחצח נעליים. כשאתה לא מבקש מהם לגלח ולהתגלח מלוחמים ולצחצח נעליים, אתה אחר כך מקבל התנהגויות לא נורמטיביות בהקשרים אחרים. זה כמעט קסם הדבר הזה. איך זה קשור לפלוגה שהייתה לנו מבולגנת, שאחר כך ראינו איך הם גם עשו התנהגויות לא נורמטיביות כלפי פלסטינים בשטחים. זה כמעט קשה לדבר על זה כאילו זה שאלה מה הקשר, מה הקשר בין זה שאתה דורש מחיילים שיקומו בבוקר, שיתגלחו, שיצחצחו נעליים, שינקו את הנשק, לבין זה שאחר כך אתה רואה שמול פלסטינים מתנהגים באופן הגון. אז אותו דבר פה, כאילו, שלא נחשוב שאנחנו עושים להם טובה, אם אנחנו לא דורשים מהם דברים, להפך, אוקיי? ובהקשר של אם לא נעסיק אותם, הם יעסיקו אותנו, אז אחד הדברים זה שאתם יודעים, שימום הוא אם כל חטאת, ואם אנחנו לא נותנים, לא נותנים אופציה של למידה מרחוק, אנחנו בעצם מזמינים התנהגויות לא נורמטיביות. וזה הדבר הזה של אם לא תעסיק אותך, אם לא תעסיק אותם, הם יעסיקו אותך. אז איך כן בונים חוסן? אז דיברנו, אחד זה על חיבור למשימה, תכלית ברורה, אתגר ולמידה משמעותית. אנחנו צריכים לסיים פרויד. יש לכם בגרות 30% בהיסטוריה. זאת המטרה שלנו בשיעור הזה. אוקיי? כלומר, דברים מאוד מאוד ברורים. כללי התנהגות בכיתה הווירטואלית. עכשיו אני אומרת שוב, זה לא שאני יחיל את הכללים של הכיתה הרגילה על הכיתה הווירטואלית. זה לא מה שאני אומרת. אני אומרת אבל שאני אקבע כללים. זאת אומרת, אם אני קבעתי שהם יושבים עם חולצה, אז הם יושבים חולצה. זה לא אומר שאני לא ארשה לאכול, כן? גם בכיתה הרגילה אני באופן אישי מרשה לאכול, אבל יש דברים שאני גם הציבור לא יעמוד בהם, כן? אם אני אגיד להם לא לאכול, אז כנראה הם סגרו את המסך. אבל עדיין יש, אפשר לקבוע כללים ולעמוד בהם. עוד פעם, לא חייבים המון כללים, אבל אם יש כללים שהם, זה באמת עוזר להם להתארגן. מטלות, אני ממש בעד מטלות. גם בהקשר הזה היה אצלנו ויכוח בבית ספר, האם כן לתת מטלות, לא לתת מטלות, כמה מטלות. אני ממש בעד לתת מטלות, כי אני חושבת שהם צריכים הישגים בתחושת הצלחה. אחד הדברים החשובים זה שיהיה להם בתקופה הזאת תחושה של הישגים. זאת אומרת שהתקופה הזאת לא נמרחה להם סתם, אלא שהם באמת עשו וקיבלו, ואני רואה את זה מהתלמידים. אני לא מלמדת אנגלית, אבל יש לי תלמידה שכל פעם, אחרי כל מטלה באנגלית, תורחת לדווח לי כמה היא קיבלה, ואני רואה שזה חשוב לה. איך בונים חוסן עוד? זה מייצבים את המערכת, זאת אומרת, לא כל יום מתחיל בשעה אחת ונגמר בשעה אחרת, אלא יש מערכת מיוצבת, יש שני שיעורי זום, שיעור מקוון ועוד, עכשיו שוב, למול המגבלות, כן, אני יודעת שיש מורים שונים וכולי, אבל לפחות שיהיה איזה שהם מוגנים ברורים, שילדים ידעו מה, איך ייראה המחר, פחות או יותר. לצד גמישות, כן? והגמישות, למשל, אני מוצאת שלעשות שיעורי חינוך, וקבעתי להם כל יום ראשון, בשעה 6 בערב, יש שיעור חינוך. למה בערב? או בערב, או ב-6 או ב-9, למה? מכמה סיבות. אחד, זה אין תירוצים של לא התעוררתי למורה, כן? 6 בערב, כולם נמצאים. הדבר השני, זה שבערב נופלות ההגנות הפסיכולוגיות, ואז סוף סוף יש לי קצת, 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 קצת הזדמנות לשמוע מעבר. אז אני קבעתי להם כל יום ראשון ב-6 בערב או ב-9, כן? יום שיעור בחינוך, והכנסתי אותו למערכת, זאת אומרת, הוא מופיע במערכת. האם הם מגיעים? מגיעים מתוך 24 התלמידים שלי, מגיעים בין 18 ל-21. האם ככה הם מגיעים בכיתה? כן, גם ככה הם מגיעים בכיתה. וכמובן, רגשות חיוביים למפגש וללמידה, זאת אומרת, זה לא צריך להעיק, אבל זה כמו בכיתה. זאת אומרת, חוסן דורש תחושה חיובית, אז זה לא אמור להעיק עליהם. המפגש זום לא אמור להיות שעתיים, כן? הוא אמור להיות 20 דקות, נגיד, חצי שעה, לא מעיק, עם גיוון מתודולוגי.
לתת סימנים באי ודאות, במובן הזה מה שאני יודעת אני מעבירה להם, ומה שאני לא יודעת אני אומרת שאני לא יודעת, כן? דוגמה אישית אותנטית, כשהם שואלים אותי המורה האחת, אני עונה באמת איך אני, כן? כאילו, דוגמה אישית אותנטית לא ממציאה סיפורים של אני חוגגת בקורונה ולמדתי לבשל שניצלים יותר טוב וזה, וגם לא מבאסת אותם על דברים מהצד, מהצד השני. רציפות בלמידה ובתקשורת, זאת אומרת, אני לא נעלמת, ויש באמת דברים עוגנים קבועים, יעילות וערך מובהק ונראה בכל שיעור, כלומר לעשות שיעורים יעילים, עוד פעם, יש תכלית, יש משימה. הומור גרדומים זה מושג של פילוסוף אלן בוטון נדמה לי, שבעצם הרבה פעמים במצבי חירום אחד הדברים שהכי עוזרים זה הומור. אז שוב, הם לא חיים בתחושה של סכנה תמידית, אז לכן לא צריך הרבה הומור, אבל כן הומור של החל מכל מיני דברים שהם דעת, הם שואלים אותי לומדים ביום שישי, אז אני אומרת רק התלמידים המעצבנים, באמת, אתם יודעים לשזור את זה. שני הדברים האחרונים הם דברים, חיוניות ותחושת משמעות, כן? כאילו הדבר הזה של מתי בפעם האחרונה עשית משהו בשביל מישהו, אחד הדברים שמצאנו בסקר שסיפרתי לכם קודם, זה שהתלמידים לא מרגישים שהם תמיכה עבור אחרים. באמת, באמת יש מאמץ גדול אצלנו בבית ספר לעשות, להמשיך את המחויבות האישית מרחוק, להמשיך, באמת תחושה של חיוניות, נגיד אחד, תמיד משימות, שמשינו משחקי משימות, אז בואו תעשו משהו בבית ותצלמו. עם התלמידים שלי אני חייבת להגיד שזה לא עובד טוב בשגרה, הנתינה נקרא לזה, וגם לא בחירום. אבל אני רואה שבכיתות אחרות זה כן עובד, אבל חוסן בונים באמצעות תחושת משמעות וחיוניות. אצלי זה לא עובד. כרגע אני לא מצליחה להצליח להניע אותם לעשות משהו שהוא מעבר לעצמם. כן, הם עושים ספורט, אבל זה לא בשביל מישהו, כן? כן, הם מבינים את הערך של ספורט, זה לגמרי. יש עתיד, יש תקווה, יש חלום. זאת אומרת, אחד הדברים החשובים זה כל הזמן לדבר על היום שאחרי, בכל מיני דרכים. אחד זה יכול להיות שנחזור ב, או שכל אחד עכשיו יגיד לי מה הדבר הראשון שהוא עושה בסוף הקורונה. כן, אני עושה את זה הרבה פעמים בתחילת שיעור חינוך. מה עכשיו הייתם עושים, אם הייתם יכולים? כל הזמן לתת עתיד, תקווה, יש חלום. אחד הדברים שיש במחקרים אגב על, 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 על עוטף עזה, זה שיש להם תחושת חוסן גבוהה לצד תחושת דחק גבוהה, כלומר, עקב קבועה, מועקה, דחק נפשי שהם מסובבים איתו, ואחד הדברים זה שהעקה היא נובעת מזה שהם לא רואים את, את הסוף של הדבר הזה. כלומר, בעוד שהקהילה המקומית מספקת להם, ויש להם תחושת ביחד ולחידות וכל הדבר הזה, המערכת הלאומית לא מצליחה לספק להם תקווה. וזה אחד הדברים שבאמת נותנים, מעצימים את תחושת הדחק. ופה בהקשר של התלמידים זה נורא נורא חשוב. זה ייגמר. זה יהיה לזה סוף. אנחנו עוד נחזור ללמוד, אנחנו עוד נחזור להיפגש, אנחנו עוד נצא לטיול שנתי. אולי לא השנה, אבל כן שנה הבאה. כשנצא לפולין, זאת אומרת, אפשר לשזור את זה תוך כדי השיעורים, אבל באמת לתת תחושה ברורה שאנחנו הולכים לעשות את זה. יריתי אליכם. זהו, אין לי שאלות וכולי. וואי, אני עכשיו רואה שיש הרבה דברים בצ'אט. אשמח לשמוע הערות, דברים. מאיה, אני פשוט נאלצת לעבור לזום אחר, אז רציתי להיות הראשונה ולהגיד לך תודה רבה, ושהיה מאוד מאוד מעניין, ולקחתי ככה הרבה מאוד דברים, גם למתבגרת שלי בבית שלומדת, וגם בכלל, אז תודה רבה, ואני נאלצת לעזוב. תודה. שאלות, אני אשמח. תודה, גם אני רוצה להודות, הייתה הרצאה מעניינת ביותר, תודה ויום טוב. אנחנו לא מסיימים עדיין, זה מי שהולך רק נפרד מאיתנו. תודה, גילה. לא, לא, זה אני מסיימת. כן, כן, הבנתי. נאלצת לסיים. תודה, גילה.
אני חושבת, מאיה, שנתת את ההרצאה באמת עם הרבה מאוד הסתכלות להיבטים שונים, וגם כלים, מה לומר לילדים, באיזה דרך בעצם כדאי וטוב שננהג אנשי החינוך. אסטרטגיות חשובות, נראה לי שחשוב שבאמת אפילו תפיצי את זה, לא רק בקבוצה הקטנה הזאת, אלא שזה באמת כלים לעבודה עבור מורים, מחנכים, גננות, הרבה פעמים במצב שכזה, שאותה אחת נמצאת במקום הזה, קשה לה מאוד להתמודד ולתת את התשובה הנכונה, והיא לא תמיד יודעת אם זה הנכון, ואת כמי שבאמת עוסקת בזה, ויש לך כבר קראת מאמרים, את בתחום, אז מן הסתם יותר ביטחון לתת את התשובות של מי שבאמת יש לו את הידע, והוא יכול לתת תשובה מוסמכת. ותודה. מאיה, לי יש שאלה, זאת אומרת, את דיברת, נתת דוגמאות מהצבא, ואת דברת על התלמידים שלך, כשאנחנו מתעסקים עם סטודנטים. ופתאום זה מנעד שהוא, את יודעת, יש דברים שעובדים על תלמידים, כי הם נמצאים בגיל ההתבגרות, נמצאים באיזו סיטואציה פסיכולוגית, נפשית, פיזיולוגית אחרת לגמרי, ואנחנו מדברים פה על סטודנטים, והשאלה אם אפשר לעשות את ההתמרה הזאת, או אם אפשר לעשות ההתאמה הזאת אחד לאחד, או אם יש דברים שאת חושבת, גם לאור העובדה שאת עבדת עם חיילים, שזה גם מסגרת אחרת לגמרי. עוד פעם, אני חושבת שהדברים הבסיסיים הם רלוונטיים לכולנו, גם למורים, כן? שייכות, משמעות, תכלית, מסגרת, עוגנים, זה כאילו, אני חושבת שצריך את זה, כולם צריכים את זה, כן? כאילו גם אנחנו כמורים תחשוב עלינו, אם אני יודעת שיש מנהיגות בבית ספר שלי, אם אני יודעת שיש סדר יום, אם אני יודעת שיש ישיבות קבועות של הצוות, זה עוזר לי, ואם אני מרגישה חלק ממנו. לכן אני חושבת שיש דברים שהם באמת חוצים את כל הגילאים ואת כל הדברים. אני חושבת שלגבי סטודנטים, הסיפור של המשימה מתחדד. אני, עוד פעם, אני אומרת את זה אינטואיטיבית, אני לא יודעת. אבל נדמה לי אינטואיטיבית שהסיפור של המשימה מתחדד, כי זה מה שהם באים לעשות בשגרה, הם לכאורה לא מחפשים שייכות וקהילה באוניברסיטה, לכאורה, כן? לכאורה להגיע לשיעורים זה חצי עונש. עוד פעם, זה גם נהיה מין אופנה להגיד את זה, כן? זה לא בהכרח הדבר הנכון. אבל אני חושבת שהם בהחלט יכולים להרוויח מאוד משיעורים ומשייכות ומלראות אנשים אחרים. הסטודנטים, אני מלמד גם באוניברסיטה, ואתמול ראיתי איזה מכתב שכתבו במקרה הסטודנטים שלי לנשיא האוניברסיטה, על כך שהם מבקשים הקלות והתחשבות מאוד מאוד גדולה, וזה קצת בניגוד למה שאת, זאת אומרת, את מתארת איזו תמונה שכדאי שיהיו את כל המטלות האלה, כדאי שתהיה את המסגרת הזאת, כדאי שיהיה את העוגנים האלה, אבל מצד שני, הם בתחושה שלהם מרגישים מאוד נפגעים מהסיטואציה ומהמצב, והם מבקשים לקבל התחשבות, זאת אומרת, יש כאן ממש התנגשות בין מה שאת אומרת לבין מה שהם אומרים, ועכשיו אני שואל את עצמי איך לנהוג, זאת אומרת, אני אחרי שקראתי את המכתב שלהם, אמרתי, אוקיי, אני אקח את המטלות שתכננתי ואני אפוך אותן למטלות רשות, או למטלות בונוס, משהו מהסוג הזה, כדי כן לתת להם תחושה שמישהו מקשיב להם, כי אחד הדברים שהם כן רוצים זה מישהו שיקשיב להם. כן. קודם כל, התפקיד של סטודנטים זה לבקש הקלות. של תלמידים. זה התפקיד שלהם, לא משנה מה היה קורה, זה פלטפורמה טובה לבקש הקלות. אני הייתי סטודנטית ב-200 שנה בתואר ראשון, והייתה את השביתת מרצים הגדולה, ורצינו לא להיבחן, והמורים בחוג לפסיכולוגיה לא הסכימו, ובדיעבד הם צדקו. עכשיו, אני לא אומרת שלא צריך להתאים, זה לא מה שאני אומרת, אני אומרת שחייבות אבל להיות מטלות של תחושת הישג, זאת אומרת, תחשוב על התלמיד הזה שכן הגיע לכל השיעורים, וכן פתח את הזום, וכן עשה את המטלות, ועכשיו אתה אומר, לא, בעצם זה רשות, לא, בעצם זה לא כזה חשוב. כאילו, הוא מרגיש שבאמת הוא בזבז את זמנו לריק. זאת אומרת, בהקשר הזה באמת צריך למצוא את האיזון.
עכשיו, עוד פעם, התפקיד שלהם זה לבקש הקלות מנשיא האוניברסיטה, זה מה שהם יודעים לעשות, כן? זה הפוזיציה שלהם, כן? הם תלויים בתוכה כמעט. התפקיד הבעיה היא שהם תמיד דואגים להביא דוגמאות ממכללות אחרות, מאוניברסיטאות. באוניברסיטה הפתוחה הסכימו להם כך וכך וכך, אז למה את לא? אוקיי, הדרישות שלנו הן כאלה, והדרישות שלהם הן כאלה. כי אנחנו פרופסיה. גם האם היה איזשהו מבחן שלאחריו לא ביקשו פקטור? בתקופת קורונה, בתקופת מלחמה או בתקופה רגילה? זה, אני מסכימה עם היה גם כסטודנטית לשעבר, ובכלל, הדרישה של התלמידים והבקשה היא, היה לי מרצה שאמר, מעולם לא פגשתי אוכלוסייה שמשלמת כל כך הרבה עבור מוצר מסוים, ומבקשת לצרוך כל כך מעט. אני רוצה שנייה אחת כן להביע, כי יש סטודנטים שעוברים תקופה מאוד קשה עכשיו, ואיבדו את הפרנסה שלהם. אני לא אומרת, יש מצד אחד פינוק, יש מצד אחד חוויות לא פשוטות, ואני כן אומרת שאנחנו עוברים על קו מאוד מאוד דק של מצד אחד לראות אותם ולבקש מהם, מצד שני לחלוטין להבין שהחיים שהם לא פשוטים. פשוט יצא שאני נחשפתי, ומה שאפשר כן לעשות כדי להקל עליהם בתקופה הזאת, אולי לא להקל עליהם אקדמית, אבל ודאי להיות שם בשבילהם, אז לכן... יש לי תלמיד, רותי, את לגמרי צודקת, יש לי תלמיד, נקרא לו דוד, בסדר? זה שם בדוד. באמת בית, הוא גר עם אמא שלו, שהיא באמת, קוראים לזה בשפה המקצועית, ברמת תפקוד יחסית נמוכה, ועם אח שהוא... אוטיסט, ובאמת עם קשיים מאוד מאוד קשים, וזה שלושתם רק בבית, האבא גר רחוק, ואבא הוא נרקומן, וכל הזמן חשבתי לעצמי בהתחלה זה, איך אני מבקשת ממנו לבוא ללמוד במצב הזה. עכשיו, הרבה פעמים הוא גם לא פותח את המצלמה, כי אח שלו עושה בלגן בבית. אני יודעת את זה, כן? האמא לפעמים כותבת לי, האמא כותבת לי הכל, היא כותבת לי בצד, יש עכשיו מצב נורא נורא קשה עם האח, אז הוא לא יפתח מצלמה. זה בסדר גמור, אבל אני רוצה להגיד לך שהלמידה הזאת שמרה עליו. הוא מגיש את כל המטלות. למה? הוא קם בבוקר, מה שהוא עושה, הוא לומד מנגיד 9:30 עד 2:30, אחר כך הוא עושה ספורט, וב-7 בערב כל יום הוא במיטה, כי הוא בעצם בורח מהמצב בבית. זאת אומרת, הלמידה היא שומרת עליו. עכשיו, אני מסכימה לגמרי, המטלות צריכות להיות מותאמות, צריך לראות את התלמידים המיוחדים, ועדיין, עדיין, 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 לא לוותר. כי עוד פעם, לא לוותר נותן אחר כך תחושה שלא עשינו שום דבר גם. זאת אומרת, עבורם, כן? תחשבי על התלמיד הזה של שרון, שבאמת השקיע והיה, ועכשיו אומרים, טוב, לא בעצם חשוב, ביטלנו את הבגרות, ואת אומרת, איזה פרייר אני כאילו. אני לא מדברת על זה, אני מדברת על צריך איזושהי כלי לצד האחר, אני מסכימה, אני גם כן, אני מבקשת ומקבלת מטלות גם בתקופה הזאת, אבל... עיכובים בהגשה, להיות זמין, משהו אחר, וגם אולי פשוט ההבנה שלנו לפעמים, כמו שאמרה בהתחלה נועה, שחלק מאיתנו עוברים חוויית קורונה סבבה. רק להיות מודעים שחלק מהאוכלוסייה עוברים חוויית קורונה קשה מאוד. נכון. יש לנו מורה שיש לה תלמיד, ילד עם צרכים מיוחדים. חוויה של שתינו היא לא אותה חוויה, כן? ביפה. ומן הסתם, מנהל בית הספר יסתכל, אני מקווה שהוא אנושי, ומסתכל עליה אחרת. כן. כן, והוא דורש מאיתנו אחרת, אגב, שזה בסדר גמור. כן. אני רוצה גם להודות לך, מאיה, על ההרצאה. אני חושבת שהייתה הרצאה מרתקת ומדויקת, ו... למרות הפתיחה שלי שאמרתי שאני לא באמת חווה איזושהי חוויה טראומטית, אני מרגישה שההרצאה הזאת מאוד תרמה לי. אני לא יודעת אם אפשר להשליך את כל הדברים שנאמרו לגבי התלמידים על סטודנטים, אבל היו כמה דברים שמאוד התחברתי אליהם,
וזה ממש טוב ככה שזה היה מסודר בצורה שבה זה היה מסודר. אני פשוט בעלם שאת מורה רק שנתיים, כאילו, את מדברת כמו מורה עם ניסיון מאחורייך של המון שנים, זה מצב ייחודי שאני לא רואה הרבה מורים כאלה חדשים ש... יש להם כזאת הבנה גבוהה של דברים שהם מאוד מעמיקים, ואני ממש שמחה שהייתי בהרצאה הזאת, ואני בטוחה שאני אקח הרבה דברים ממה שנתת למכללה שלנו ולשיעורים שאני מלמדת באופן אישי. זה מוצא שאלה, למה לא מלמדים את העקרונות של חוסן בהכשרת מורים? אני חושבת שמלמדים. אני חושבת שנועה מתארת, אני לא חושב שכל כך. לא, אנחנו לא לימדנו את זה, זה לא היה בסילבוס, אבל אני חושבת שיש מקום להכניס משהו כזה, למרות שאמרת כאילו להישאר בסילבוס ובמה שתוכנן. ולא להכניס את הדברים האקטואליים יותר, אבל אני חושבת שזה ייכנס ככה בין השורות, אם נרצה או לא נרצה, כי זה בעיקר גישות. תראה, חוסן, אני חושבת שחוסן קשה ללמד, כן? צריך ללמד אותו כמסגרת עקרונית, אבל באמת צריך לעשות חוסן, כמו אהבה, אני יודעת. זאת אומרת, צריך באמת להכניס את העקרונות, לשזור אותם בתוכו, ואז לצאת לפעמים להמצגה. ללמד חוסן ממש... תראה, ללמד חוסן זה גם עניין של, של מודלינג, ואין ספק שבתקופה הזאת הנושא עלה, מה שלא היה מספיק ברור בתקופות קודמות. בנושא הזאת, בתקופה הזאת החוסן הוא כלל, כלל ארצי, כלל עולמי, מה עוד שבעבר היינו מתייחסים אליו רק לבתי הספר או למכללות בדרום הארץ או בצפון הארץ בתקופות מסוימות. לכן אני חושבת ששוב, זה תחום שפחות עסקנו בו בעבר, אבל אני כן חושבת שכדאי לשלב את זה במכללות להכשרת מורים בצורה כזו או אחרת, מעכשיו והלאה, אולי לא כשיעור או כנושא בנפרד, אבל כמו שאת אומרת, כמודלינג וכחלק מנושא או משיעור מסוים אחר. כן. אני חושבת אבל שבתי הספר עוסקים בחוסן של המורים, כן, למול אתגרים. אבל כן. שאלות נוספות? קודם כל, תודה רבה. אני חושבת שאנחנו פחות נחשפים לזה, כי אולי רובנו לא מלמדים באזורים שכנראה כן מעבירים את התחום הזה של חוסן. כלומר, המורים שמלמדים בעוטף עזה או בזמנו בקריית שמונה, אני בטוחה שהם שומעים את זה, אבל אנחנו, גם אלה בהכשרה להוראה וגם מי שחי בין חדרה לגדרה, פחות חשוף להתמודדות עם זה, וזו פעם ראשונה שאנחנו צריכים להשתמש בכלים האלה, ואני מאוד מודה לך, כי זה גם עוזר לי כאימא, סבתא ומחנכת. היי, אני יכולה לספר שכשאני הייתי מדריכת שריון, ואנחנו קיבלנו קבוצה של הלומי קרב, רק הודיעו לנו שאנחנו הולכים לקבל קבוצה כזאת, ולהיות רגישות, אבל מעבר לזה כמדריכות, וכשהיינו צריכות ללוות אותם בתוך הטנקים ולעשות את כל האימונים, אבל מעבר לזה לא קיבלנו שום הדרכה, הנחיות מסוימות, ואני מבינה שיש התקדמות בצבא. היום זה אחרת, כן, מהדברים שלך. כן, אני חושבת שיש הרבה התקדמות בצבא. אני לא יודעת אם מאיה ציינה את זה בהתחלה, אז אני בכל זאת אציין בשביל להביך את מאיה עוד קצת, אבל מאיה היא אחת מהמומחיות הרציניות והידועות בתחום בניית חוסן בצבא. בואי תגבלי. בואי נביך אותך עוד קצת. אני
מכירה את מאיה הרבה שנים, ובהחלט מאיה אחת המומחיות בנושא, ואני מרגישה שזכינו שהיא תעביר לנו הרצאה כזו. אבל אני יכולה לשאול למה כל ההרצאה וכל הכלים והרעיונות הם מוגדרים תחת המושג חוסן? זאת אומרת, מה זה קשור לחוסן? תעשו מטלות, כאילו, אני מאוד, מאוד מתחברת לזה, אבל לא מבינה למה זה קשור לחוסן. זה למידה בתנאי אי-וודאות אולי, או בתנאי שהם לא קונבנציונליים או לא שגרתיים. תראי, קודם כל, דווקא אני לא, החוסן הוא במובן הזה, זה היכולת שלך להתמודד עם המצב. והקישור שניסיתי לעשות זה להגיד, אם את מכריחה אותם לקום בבוקר, להתלבש בחולצה ולא להישאר בפיג'אמה, לפתוח את הזום, זה בונה להם את היכולת להתמודד עם המצב. כלומר, הלמידה הזאת היא בשירות החוסן, היא גם בשירות הלמידה, כן? היא לא מבטרת על הלמידה. אבל אם אני אעשה את זה כמו שצריך, אני עוזרת לבניית חוסן ומסוגלות. כי אם אני מאפשרת להם את המפגש, כמו שאנחנו עכשיו עושים, מפגש הזום הזה, כן? שיש בו גם שיח, שהוא לצאת מעבר להורים שלך ולאחים שלך, כן? עכשיו, זה מפתיע, אבל התלמידים לא עושים זומים בינם לבין עצמם. הם רואים אחד את השני בשיעור הכיתתי, זה בונה חוסן. כי למשל, כי לכידות היא חלק מחוסן. תחושת הצלחה היא חלק מחוסן. לכן מטלות זה בונה חוסן. כי אם אין מטלות, אז לא חשוב אם למדתי או לא למדתי. או מה אני עושה, או אני לא יודע אם הצלחתי או לא הצלחתי. ולכן מטלות מותאמות ומטלות שנותנות מה שנקרא משימות הצלחה, עוד פעם במינונים, בונות חוסן. ומסוגלות עצמית, שזה מושגים משיקים. הדבר הנוסף זה רציפויות. שפחות דיברתי על זה, אבל אנחנו אומרים שבמצבים, מצבי משבר, או מצבים שהם פוטנציאלי מצבי משבר, הרציפויות שלנו נקטעות. תחשבי, הרציפות התפקודית, אתמול הלכתי לעבודה, היום לא, אוקיי? הרציפות הקוגנטיבית, הרציפות, כאילו המון המון רציפויות הרגשיות נקטעות. ואחד אני מרגישה שנקטע לי הרציפות, כי עד היום הייתי בבית כבר חודשיים, ועכשיו אני באה לעבודה. וזה... אז הרציפות שלך נקטעת. אבל כשאנחנו מלמדים מרחוק, אז לפחות... לא, ברצינות, זה כזה... זה הרע בתנאים, נועה, זה הרע בתנאים. נועה, יש לך את המחשב וזהו, מה? אבל עכשיו... לא, המחשב פה לא טוב, אז זה לא עובד. אמורה, אני לא מצליח להתחבר, רציתי, אבל לא מצליח להתחבר. כן, אין לי אינטרנט. יש לי שאלה, יש כאן מישהי או מישהו מהמכללות להכשרת מורים בצפון או בדרום, שיכול קצת יותר לספר לנו על התחום הזה של בניית חוסן במכללות אצלכם? אריאל הייתה, אבל יזמה. אנחנו עשינו מפגש עם מכללת חברת הדרום, שעוסקים הרבה בנושא של חוסן, בפדגוגיה של חוסן. יש לנו גם את ההקלטה של נשיא המכללה, זה היה מפגש בשבוע שעבר. לדעתי ספיר עוסקים הרבה בחוסן. מאיה, הייתי שמח לשאול אותך שאלה. אני רוצה להתחבר רגע לנושא של הרציפויות והרציפות הקוגניטיבית, ואולי באמת הרציפות המשמעותית ביותר שמתערערת היא היכולת שלנו בסיטואציה הזאת, במצב הזה של הקורונה, היכולת שלנו לנבא מה יהיה, כי בדרך כלל אנחנו כיצור אנושי, אנחנו מסתמכים על מה שהיה, ובאיזשהו אופן מקווים שאנחנו יכולים להבין גם מה יהיה, וזה כמובן מאפשר לנו את הקיום בסיטואציות, במצבי חיים שהם בעצם אנחנו הרי לא יודעים מה יהיה, אנחנו רק יכולים להניח ולקוות שאנחנו מבינים מה יהיה. כל הדבר הזה מאוד מתערב עכשיו. אני מתחבר דרך המקום הזה, אני רוצה לשאול אותך, במובן הפסיכולוגי, נקרא לו ההתנהגותי, קוגניטיבי, האם יש ניסיון, אם זה בצבא או באופן כללי, אם את מכירה ניסיונות גם בדרך, בתחום של ההוראה והחינוך, לגעת בנקודה הזאת, זאת אומרת, לתת איזשהו הסבר גם פסיכו-חינוכי כזה, מה קורה לנו, נאמר, בגוף שלנו, מה קורה כשאנחנו במצב מתמשך של חוסר ודאות, מצב מתמשך של
חרדה בעצם, של חוסר יכולת לדעת מה יהיה. מה זה עושה לנו? מה זה עושה לנו ברמה הפיזיולוגית? מה זה עושה לנו כאילו, אלו רגשות ותחושות מתפתחות כתוצאה מכך? ואז כמובן המשמעויות הפרשנויות שאנחנו נותנים לזה. זאת אומרת, יש גם ניסיונות לגעת בזה, יש איזשהם עבודות שנעשות על זה. אני יודע שאני שמעתי במקרה על התערבויות CBT כאלה בקהילה, שניסיונות כאלה בדרום, בתקופות שונות. קורה משהו מסביב לזה, כי אני אני יכול להגיד כפסיכותרפיסט, יודע ההסבר הפסיכו-חינוכי הוא חלק מאוד משמעותי בניסיון, באמת אין לי ניסיון רב, אבל בכל זאת כשאני יושב מול מטופלים, נאמר, במצבי חרדה שונים, גם חרדה כרונית כזאת, לאו דווקא חרדה אל מול גורם מסוים, אז אני שם לב שההסבר הוא כשלעצמו מאוד מאוד מרגיע ומאפשר אחר כך פותח פוטנציאל רחב להקלה בהמשך. עצם זה שאתה מבין מה קורה לי עכשיו. אז רציתי לשאול אם יש איזושהי נגיעה לנושא הזה היום. אני רק סביב, אני לא יודעת הרבה, אני יודעת להגיד שסביב זה באמת תיאוריות של לחץ, של העיבוד השליטה, ושהסיפור הוא באמת להחזיר שליטה במקומות שהם אפשריים. זאת אומרת, מעבר אתה יודע, מעבר לתיאוריות הכלליות של סליה למשל, כן, על השלבים שעוברים על האדם, אבל הסיפור תחת שליטה הוא באמת להחזיר שליטה איפה שאפשר. זאת אומרת, וגם זה לתלמידים. אני מנסה רגע לחשוב אם סביב המחקרים, סביב בניית חוסן בעוטף עזה, אז הם מדברים על שליטה קהילתית, הם מדברים על היכולת להתפנות ולחזור, זאת אומרת, שהשליטה באיפה אתה נמצא תחת התקופה. אבל אני לא יודעת להגיד הרבה יותר מזה על, או בקורונה, לא נתקלתי על עבודות שאומרות איך אנחנו משיגים שליטה או משיגים יותר ודאות במצבי הוודאות, חוץ מדברים האינטואיטיביים. שכשאתה אומר אותם בעצמך, כן, כאילו, הם אותו דבר. של להחזיר שליטה ולהחזיר ודאות איפה שאפשר, תוך מודעות כמובן לזה שמה שאמרתי קודם, מקסים אני באמת לא יודעת מתי זה ייגמר. אבל זה ייגמר, זאת אומרת, זה כן, כנראה זה יקרה. זהו, זה בהקשר הזה. תודה. יש עוד מישהו או מישהי שהיו רוצים לשאול את מאיה עוד שאלות? לא, וזה היה באמת יופי, יופי של הרצאה פרקטי, מאיר עיניים. אני הייתי בטוחה שאין עליי מבחינת יכולת אימהות וכולי, ומסתבר שיש לי עוד מה לשפר, אז בהחלט. תודה רבה. אני חושבת שהנושא הזה של חוסן רגשי זה איזושהי תרומה גם אישית של העצמה של המורים. וצריך גם להתייחס למימד הזה, כי המורה מביא את האישיות שלו לתהליך ההוראה, וזה איזה שהם כלים גם להתמודדות, לא רק לאלה שנמצאים באזורים של סכנה במהלך חייהם, אלא גם כאלה שבאמת זה יכול להיות איזשהו כלי עבודה, שכדאי שהם יועברו גם כחלק מתוכנית הלימודים, ויהיו איזה שהם כלי למורים עצמם. מאיה. כן, אני... אם הסרטון הזה משווק הלאה, זה מן הסתם אני מקווה שיהיו לו פירות גם עבור קובעי המדיניות למחקת. כן. יש איזה, אם העליתי את הנושא של קובעי מדיניות ואני רוצה להעלות להם את העקרונות האלה, יש איזה מאמר או... או תמצית, או מצגת, או משהו שאני יכולה לשלוח להם? את רוצה את המצגת? בשמחה. אין בעיה.
במאמרים יש רשימת מקורות, יש... אגב, יש גם, יש גם ספרים על חוסן של מורים, על מסוגלות עצמית יותר, עם נגיעה קלה. לא, אבל הם לא יקראו ספרים. אני, אבל כן, המצגת אני יכולה... כן, אני יכולה לשלוח לברד. כן. אצלנו דיברו מבחינת המטלות לסטודנטים בעיקר על העומס שלהם ופחות באמת על הכיוון הזה של מטלות זה סוג של המשכיות וסוג של לוודא שיש לימודים והסמסטר ממשיך. זאת אומרת, החשיבה הייתה יותר בכיוון של איך אנחנו הולכים לקראת התלמידים לעזור להם לצלוח מבחינת המטלות, ופחות על החשיבה של איך התלמידים תופסים את זה מבחינת ה... ההמשכיות, זאת אומרת, אנחנו... לא, אבל גם מה שהיא אמרה, יוני, זה שאם אתה לא תיתן להם מטלות, אז הם ירגישו שלא עשינו כלום כל הקורס. ואיכשהו הם ימצאו איזושהי סיבה ללמה המבחן לא פיירי, ובכלל לא למדנו את זה, וכמה חומר, ואתה לא מובן, וההרצאה לא הייתה מובנת, והמאמר, ואז הם ימצאו לזה, אבל אם תיתן להם מטלות, הם ירגישו שהם עושים משהו, שהקורס הוא משמעותי. כן, אני אומר, אבל צריך למצוא איזשהו איזון בין מטלות שלא יכביד יותר מדי, שתגידו, תקשיב, אנחנו מופצצים במטלות, לבין, כמו שאת אומרת, לא לתת מטלות, ואז הם ירגישו שבעצם קצת אנחנו מבטרים עליהם. אז צריך למצוא איזשהו איזון, אני חושב, וצריך להגיד למרצים את הדבר הזה, שמצד אחד לא לעשות עומס, מצד שני כן לתת איזושהי מטלות, שיראו שאנחנו לא מבטרים עליהם, ועדיין יש דרישות, ועדיין צריך להגיש את כל הדברים, ואנחנו רוצים לסיים את הסמסטר הזה כמו שצריך. בבית ספר היה המון המון דיון על המטלות. עכשיו, באמת, בשבוע הראשון ללמידה, המטלות היו תחליף לשיעורים. זאת אומרת, במקום שהמורה יעלה בזום, כי הוא נבוך טכנולוגית, כי זה בשעה שהוא עם הילדים בבית, כי כל מיני דברים, אז אמרו, נעשה מטלה, נוודא ביצוע על ידי מטלה. לא, זה לא הסיפור. זה לא המטרה של המטלה בהקשר של החוסן. המטרה של המטלה בהקשר של החוסן זה תחושת הצלחה ונורמליות. זה לא תחליף לשיעורים. כלומר, אם המורים נותנים מטלות כי זה באמת הדרך לוודא שהם למדו ולא מלמדים, זה ממש מפספס את המטרה. וגם רוב המטלות שאני מדברת עליהן, כאילו חוץ מהמבחן או העבודה הגדולה, זה מטלות כזה, סיימנו שיעור, יש שאלון גוגל פורמס עם שתי שאלות, כן? גם לא חייבים כל שיעור מטלה, כן? בואו, זה באמת צריך למנן את זה כמו שצריך. אבל אצלנו, שוב, יכול להיות שזה גם ככה בחלק מהמכללות והאוניברסיטאות, זה שהמטלות הפכו להיות התחליף, כן? זה פתרון יותר קל למורים בהתחלה, אחר כך הם צריכים גם לבדוק את זה, כן? ואז מתחיל הסיוט שהיא בדיקת כל הסיפור הזה. אבל זה לא תחליף לשיעורים. זאת אומרת, אני לא מבדת, אני לא מלמדת דרך המטלה. שרון, היית רוצה להגיד משהו? להגיד תודה רבה למאיה. המפגש מרתק, מעורר השראה, מעורר מחשבה. אנחנו מאוד מאוד מודים ומעריכים. אנחנו נשמח לצרף את המצגת גם להקלטה. אני אשלח אותה לברד. היא אצלך, ברד. כן, כן, אצלך. אחלה. אז... תודה רבה לכולם שהגעתם. תודה רבה. להתראות. נתראה במפגש הבא, בפורום... תודה רבה. כן, במפגש שלנו, יש לנו ביוני לדעתי את המפגש הבא. כן. נשלח. אוקיי. ביי ביי. להתראות, מאיה, תודה רבה. להתראות, ביי ביי. ביי ביי.